אז אתה נוכל. יוסי, יוסי. רבי יוסף. יוסי. תודה רבה שמרח אותך, שב, תתארח. אכלתי, גם הזכרת לי לברך. מי שרוצה לשמוע משהו דברי תורה, ברשות הרבנים, ברשות אבי מורי, ברשות הרבנים, ברשות החתן. המדרש אומר חתן דומה למלך, אז עכשיו הוא משנה למלך, הוא עוד לא חתן. אז משנה למלך, משנה למלך זה דבר חשוב, זה דבר גדול מאוד לכשעצמו. המטרה של חיי הנישואים, כמו שאמר הרב ליזמי, שיהיה בריא, Amen. זה בעצם כל החיים שלך, כל החיים שלך, תדע דבר אחד. תדע שהחיים שלך מובילים למקום אחד. ונסביר מה הכוונה. היה לפני החתונה של רבי שלמה זלמן נוירבך, לפני שהוא התחתן, לא היה לו מתנה להביא לה קלה. היה מתנה. מה יביא לה? אז הוא אמר לה, תקשיבי, בחדר איחוד, אמר לה, ממש אני מצטער, אין לי מה להביא לך מתנה, אבל מה, מהיום, כל ויכוח שיהיה בינינו, אני מבטר לך, את תצדקי. היא אמרה לו, אתה יודע מה, לא נעים לי להגיד, אבל גם אני לא הבאתי לך מתנה. וכל ויכוח שיהיה בינינו, אתה תצדק. זה היה הוויכוח הראשון והאחרון שלהם. על זה הושתת הבית. זה מה שהיה היסוד הזה של הביטור. ובאמת היום, בחיי נישואים, אדם שקצת יש לו קשר עם קירוב רחוקים ואנשים שקצת רחוקים מתורה ומצוות, אתה שואל אדם בחוץ, למה אתה מתחתן? למה אתה מתחתן? בשביל להביא ילדים לא צריך להתחתן. בשביל מה אתה מתחתן? בשביל מה? הפוך, שבגיל צעיר, בגיל 20, למה לא התחתנת? עזוב אותי, לא רוצה מישהו עליי. אחד אמר לי, אני שמתי לה את הטבעת פה, לא יודע איך עלתה לי לפה. לא יודע איך זה עלה, מה זה מעלית? מה אני אעשה? מה? אין מה לעשות. והמטרה של חיי הנישואים, בפועל אם נחשוב, בשביל מה? יש אנשים שמחשיבים את עצמם כנאורים, אומרים לא צריך, לא צריך, עזוב, בשביל מה? בשביל מה כל מיני פמיניסטיות שהשם יחזיר אותם בתשובה, שגלי מה אנחנו צריכים? הם מחפשים איזה כל מיני אמצעים, כל מיני דרכים, אבל ברוב העולם, ברוך השם, אנחנו עדיין בעולם הנורמלי, מתחתנים, מביאים ילדים, מכניסים את עצמך לעול, מטורף! הגמרא אומרת על זה מסכת קידושין בדף למד, ריחיים בצווארו ויעסוק בתורה. זאת אומרת, זה ריחיים. מי אוהב להכניס עצמו לריחיים? ריחיים, אבל בצוואר. מה זה בצווארו? מספרים על זה בדיחה, משמח את החתן. העזר מקודש כותב, על אבן העזר, הוא אומר איך משמחים חתן, או במאכל, או במשתה, או בבדיחות. פעם, מאכל ומשתה, כל אחד היה צריך להביא. אז החתן היה שמח. היום תגיע לחתונה, תבוא, תביא איזה מאכל, להגיד לך, ייפגע. למה? לא עשיתי פה מספיק. מישהו ייכנס לך פה עם מנה. מה, לא עשיתי מה? מה עוד אתה רוצה? אז על זה מספרים, היה פעם איזה אחד, מחמיר. מחמיר, הוא היה אוהב דיסקונקי. כל פעם שמכניסים למחשב, התקבלה חומרה חדשה. אז הוא היה כל הזמן מחמיר גדול. יום אחד ראו אותו בבני ברק, עומד על אחד הבניינים, לוקח את הגרטל שלו. על המותניים, משה, מוחץ, אמרו לו, מה קרה? אמר להם, אנחנו עכשיו פה נמצאים בפרשה של עמלק, עלה לי נרבים, אולי אני מצאצאי עמלקים, וכתוב מחות ימחה את זכר עמלק, לכן אני מנסה להתאבד. אמרו לו, אבל לא מתאבדים ככה, שמים את זה על הגרון. אמר להם, שמתי על הגרון, אבל נחנקתי, אז הורדתי למותניים. זה ההבדל בחיי הנישואים, בן אדם חושב, שהוא נכנס, יהיה מי שתבשל לו, יהיה מי שתגהץ לו, הוא חושב שאשתו היא מכבסה, אשתו היא בשלנית, אשתו היא מנקה, פתאום הוא רואה שאשתו היא כמו הירח. מה זה הירח? כשמחפשים אותו בברכת הלבנה הוא לא נמצא, אבל כל החודש על הראש. זה המצב. ובן כמובן, יודעת, למשוך, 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 אם אנחנו, אבל מה? כל מה שחשבת שיהיה באשתך, פתאום אתה מתאכזב. ואז הבן אדם אומר, רגע, ריבונו של עולם, למה עשיתי את הטעות הזאת? שאלתי פעם אחת, אמרתי לו, למה בלוויה? לוויה, באים, לוקחים בן אדם בלוויה, יש שם מיטה, עם שתי מקלות. בלוויה יש מיטה עם שתי מקלות. למה בחופה יש ארבע? הוא אמר לי, בלוויה קוברים אחד, פה קוברים שתיים. מה קרה? או איזה חתן אחד, אתה הולך לך לחופה וקידושין, חופה וקידושין, אתה רואה, החתן נכנס לחופה,
מרים את המכנסיים קצת. שואל אותו, הללו, למה אתה מרים את המכנסיים? אומר, אמא שלי לימדה אותי לפני שנכנסים לבוץ, מרימים את המכנסיים. כל אחד, אם ההשקפה היא כזאת, איך אפשר להקים את חיי הנישואים? אי אפשר להקים את חיי. לכן היום, לצערנו, אחוזי הגירושים כל כך גבוהים, בציבור החרדי 1-10, בציבור החילוני 1-3, ברעננה 1-2, מתרעננים שם מהר מאוד. למה? מה קורה? מה קורה? למה? כי בן אדם מתאכזב מחיי הנישואים. פעם אבותינו ואימותינו היו שומרים את המצוות בתמימות שלהם, בפשטות שלהם, והיו חושבים, היום כל בן אדם, חבר אומר לחבר שלו, תקשיב, החתונה הזאת אני לא אספיק להיות אצלך, אבל חתונה הבאה אני אבוא, אל תדאג. חתונה הבאה אני אפצה אותך. אדם לא מספיק. לא, אין מה לעשות. אבל אם חיי הנישואים מגיעים במטרה אחת, זה האישה שהקדוש ברוך הוא נתן לי, ואין משהו אחר. איפה אנחנו אומרים את זה? בשבע ברכות. כשמחך יצריך בגן עדן מקדם. מה זה כשמחך יצריך בגן עדן? שהיה לאדם הראשון, מה האפשרות שהיה לו? או את הקופה, או את ההיפופוטם, או את חווה. אין משהו אחר. אומרת הגמרא בבבא בתרא בדף נ"ח, הכל בפני שרה כקוף בפני אדם, ושרה בפני חווה כקוף בפני אדם. חווה הייתה תכלית היופי. זאת אומרת, קח את חווה, היפה שביפות. מה הפריבילגיה שהקדוש ברוך הוא נתן לו? למה אתה צריך לעשות את חווה כל כך יפה? גם אם היית עושה אותה קופה מאופרת, עדיין לא היה בוחר בה. עדיין אין לו ברירה. אין לו ברירה, מה? אלא מה הוא לימד אותנו הקדוש ברוך הוא, תקשיב. כל פעם שאתה נכנס לחיי הנישואים, בשבילך כל הנשים האחרות יהיו קופות, יהיו היפופוטמיות. זה לא המין שלך בכלל. זה לא הסוג שלך בכלל. וברגע אותו דבר גם לאישה. בדרך כלל אישה, צערנו מי שמתעסק בשלום בית, כמה סיפורים. כל אחד, כל אישה מתחילה לחשוב על שלום בית, על בעיות בשלום בית, מתי? מתי? מתי שהיא חושבת שיש פורקן למשהו אחר. יש אפשרות, יש חיים אחרי המוות. אפשר להסתדר גם אחר כך. אבל פעם, למה לא היה כל כך אחוזי גירושים? לא היה את המודעות הזאת. אנשים היו יודעים, צריך להסתדר עם מה שקיים. איך פעם אחד אמר? אומר, אנחנו מהדור. שכשמשהו היה מתקלקל, מה היו עושים? היה מתקנים. היום בדור משהו מתקלקל? מה עושים? זורקים. תסתכלו פה מה קורה בצפרדע. ערב פסח, אתה חושב ערב פסח, בן אדם עושה שיפוצים. מה קרה? מאוורר, נעליים, אבל הטוב, לא. כשאני לוחץ על הכפתור 3 וכפתור 1, זה לא עובד. אבל זה גם ככה לא עובד כשאתה לוחץ על שתיהם. לא, לא, אני אקנה כבר מזגן. לא, תתקן. זה בעצם כל תכלית חיי הנישואים. אין כזה דבר לבוא, להתחתן, השתמשתי, זרקתי, הלכתי. אצל אחינו הטועים, השם יחזיר אותם בתשובה שלמה. אתה רואה אותם, השם ירחם, כל כך יש כל מיני מפורסמים וכל מיני אנשים שהוא מתגאה בזה שעכשיו הוא מתחתן כבר בפעם החמישית. יכול לעשות מניין בבית אצלו. בפעם החמישית, ויש כאלו... מה זה כל הדבר הזה? מה זה כל הרעיון? זה אי-הבנה, אי-הבנה בחיי הנישואים. כל מוסד חיי הנישואים, נישואים זה מלשון, נתת לעבדיך נס להתנוסס. נישואים, נשיאים, שזה גם עננים, הכל הכל זה לבוא ולהגביה את האדם. אדם שמבין את התכלית של חיי הנישואים, אין מאושר ממנו בחיים. אבל אדם שלא מבין, פתאום רואה שכל חיי הנישואים נהפכו לחורבן אחד גדול. לצערנו התקשרה אליי איזו אישה אחת, קרובת משפחה, היה להם קצת בעיות בשלום בית, הלכה לאיזה יועץ נישואים מביתר, אמר לה, תתגרשי. פשוט, על המקום, תתגרשי. אמר לה, ואת יודעת מה? יועץ גירושין. אני, כן, אבל את יודעת מה? אני גם אסדר לך זירוז ברבנות. למה? כי הוא, היינו אז בחודש תמוז, עד חנוכה, כל המועדים של הגירושין ברבנות בתל אביב, תפוזים. אין מה. אמר, אני, יש לי פרוטקציה שם, אני אעשה לך קידום שם, זירוז. עכשיו היא התקשרה בשתיים בלילה, בוכה. מה לעשות? הרגע היועץ אמר להתגרש. על מה? היה שם כל מיני בעיות, כמה דברים, ברוך השם. היום ברוך השם היא לא שמעה לו, יש לה כבר 3 ילדים. חיים על מי מנוחות עם נעלני. על מה? למה? כי היה משבר ראשון. איך פעם מישהו אמר? אתה לא תכיר את אשתך ואתה לא תאהב את אשתך עד שלא תריב איתה פעם ראשונה. אחרי שרבת? רבת? יש פיוס. הסתדרתם? עכשיו אתם מתחילים לחיות. לפני כן זה דאווין, זה כאילו, ככה כן, הכל נחמד, הכל זה. אבל אחרי זה, אחרי שאתה רב, ואחרי שאתה מבין, רגע,
זה כבר לא מישהו בישיבה, זה כבר לא מישהו בעבודה, יאללה, אני מנתק עליו. אפילו אנשים שלא דתיים, היו ביחד, ואחרי שהתחצו פתאום העולם השתנה. כן, כן. זה עולם אחר. כן, כן. אז זה התכלית של חיי ניסויים, לדעת, לחתור הלאה והלאה במרוץ החיים, ולדעת שזה כמו שאמר הרב לפני כן, זה המצווה הכי גדולה. ובאמת אומרת הגמרא במסכת יבמות, בדף ס"א, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה, בלא ברכה, בלא תורה, בלא שלום, ובמערב האמרי, במערב המוסיפים גם בלא תורה. מה זה בלא תורה? זאת אומרת, יש בן אדם, הרב עובדיה יוסף התחתן בגיל 24. הוא פעם אמר, אף בחורה לא רצתה אותי. הוא ניסה, אף בחורה לא רצתה אותו. הוא לא היה מפורסם הרב עובדיה. יש לך מקצוע, אין לך מקצוע, אין לך מקצוע, לך. אין לך, אין מה לעשות. אז מה, ובגיל 20, הוא כבר ידע את הש"ס בעל פה, הוא פעם אמר בזקנותו. הוא אמר, כשהייתי צעיר, לפני כל תשובה הייתי מעביר את כל הש"ס בראש. הוא אומר, בגיל 20. היום כבר נחלשתי קצת. 17 היה דייר. כן, אז זאת אומרת... אז מה הפירוש כל השרוי? היה בשכונת הבוכרי. כל השרוי בלא אישה השרוי. כל הזמן היה חברית השרוי. אז איך? כמו שמחה להכין דירה. דירה. כן, נכון, נכון. הבית סוף חולק עליו, אין דירה. נכון, נכון, נכון. כן, הטור מוסיף, באבן העזר, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא דירה. הבית יוסף שואל, איפה שמענו? אומרים, זה הספרדים והאשכנזים. זה המקום ינחם אתכם להבדיל, וזה יתנוחמו מן השמיים. כל אחד מה ש... כן, נכון. אז בדבר הזה, של כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה, הסברנו את זה על פי מה שאומרת הגמרא בקידושין דף מ'. גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. למה תלמוד גדול? אתה לומד, אתה כותב, אתה מחבר ספרים, עושה חידושים, למה תלמוד? הכל בגלל המעשה. מתי אתה יודע באמת שהתורה באה ונכנסה בך ושינתה אותך חיי המעשה? זה רק אחרי חיי הנישואים. אמרו פעם לאדמו"ר מקוצק, פלוני סיים, למד את כל הש"ס. מה הוא אמר? מה הש"ס לימד אותו? מה הש"ס לימד אותו? את חיי הנישואים אתה מתחיל לראות שהש"ס צריך ללמד אותך הרבה דברים. וכל החיים שלך, אין כזה דבר ללכת, לאן שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה. אין כזה דבר, מהיום אתה חולק את החיים. ולכן יש אנשים שאין להם אומץ, הם קוראים לזה לא פלורליזם, קוראים לזה כל מיני פמיניסטים. זה מילה אחת, זה פחד או טיפשות, או פחד מלהיכנס למוסד הכי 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 חשוב בחיים עם האחריות הכי גדולה, או טיפשות שלא מבינים את המהלך. ברכותינו שבעזרת השם יהיה בניין הבעד, זבוג נאה ומתקבל. וכמו שאומרים, ענבי הגפן בענבי הגפן. מה זה ענבי הגפן? סתם אמרו את זה פה. גפן, כמה שיש בה יותר גפנים, היא יותר יורדת. כמה שהיא שוקלת יותר. זאת אומרת, כמה שאתה יותר גדול, כמה שיש בך יותר סיבות בבית, בקיום הבית, יהיה ענבי הגפן בענבי הגפן. נסיים בסיפור אחד על הרב קנייבסקי, שיהיה בריא. אחד מבני ביתו סיפר, לא להאמין, את הסיפור הזה. כשהרבנית הייתה חיה, אז הוא... והיום ה... כן, כשהרבנית עליה השלום, הרבנית בת שבע, כשהייתה חיה, אז היא בערב הייתה יושבת עם הרב, הרב היה סוגר את הבבלי, את הירושלמי, את הספרה, את הספרי, את המדע. כל שנה מסיים את כל התורה שבעל פה. והוא יושב איתה כמה דקות, על מה? על איזה שמחות ללכת. אז הרבנית אומרת, פה יש איזו אישה אחת, אני צריכה ללכת, היא חברה מאוד טובה שלי. הרב אומר, אולי אפשר לא ללכת? טוב, אני אלך, אני אחזור מהר. אחר כך היא אומרת, יש גם בבקשל עוד איזה אירוע קטן של מישהי, והרב כל דבר עושה פרצוף. אז כשהרב חזר ללימודו, הוא שאל את הרבנית, מה אכפת לה? הוא יושב לומד, בין אם את קיימת, בין אם את נמצאת, בין אם את לא נמצאת, מה אכפת לרב קנייבסקי אם את בבית או לא? אז היא אמרה לו, אני גם חשבתי ככה, אבל הוא אמר לי פעם אחת, שכשאני לא בבית, הוא לומד פחות. למה? למה? כן. שכשאני לא בבית, אני לומד פחות. למה? הרב קנייבסקי, שרואים אותו ספר תורה חי, זה קודש קודשים, אבל יש, הוא מרגיש פלא גופה, ממש, פלא גופה. ולכן ברמה כזאת, כשבאו אליו ואמרו לו, איך הוא מברך? בועה. אחד אמר לו, תברך גם את אבא שלי. אמר לו, באה בועה. גם אבא שלך. אז אחד שאל אותו, אמר לו, כבוד הרב, אומרים שבועה זה ראשי תיבות ברכה והצלחה. זה לא שווה, זה ברכה קצרה. אמר לו, זה בסדר, זה בסדר, זה שווה.
אמר לו, אבל בספירת העומר, מי שמברך בראשי תיבות בספירת העומר, לא יוצא ידי חובה. אז למה פה יוצא? אמר לו, תקשיב, ספירת העומר זה מצווה, מה שאני אומר זה שטויות, בין כה וכה זה לא יקרה, מה אכפת לי להגיד בראשי תיבות? כן, כן, השם יברך את המשפחה היקרה, בסוף השמחות, בניין עד ליד, כל מי שמקים את הזיווג, כאילו בנה חורבה אחת מחורבות ירושלים, שזה סוד, התכלית של כל המצוות, לשם ייחוד קודשה בריך ומשכינתה, שזה בעצם המצווה הגדולה של חיי הנישואים, של כל התכלית התורה והמצוות, השם יזכה אותנו לסוף השמחות, אמן כן יהי רצון. נכון, אימא. זה החיבור של סוכה לחוץ לארץ, זה כמו יישוב ארץ ישראל. המפרשים אומרים. עכשיו, כשאנחנו יוצאים מהבית שלנו, כשמתחיל להיות קר, כן, אז זה באמת נקר שזה שרש. אבל יש עניין אחר, שצריכים להרחיב את הדברים הזה,
שמעתי אותו, אני לא משפט את זה, הרב אורי, אח שלו. שמעתי את זה לפני שנה, היינו בהקבלת בני רבות, זה הרב קנחן, הוא אמר, זה מאוד מצח המעינה, אם אני אמרתי את השם, ראיתי את זה הרבה. כל עומד אמר בשם הרום, אני גולה לעולם. אז הוא אומר, יש סיפור בגמרא, הוא מוכר, אבל זה מוזר. מה מספר את הרבנו הקדוש? שאנחנו יודעים שהוא אדם שהוא היה, התכלית שלו, גם המידות שלו וגם התורה שלו, שהגמרא אמרה שמאז שמשה רבנו לא היה אדם אחד שהשתמשו בשני דברים, גם תורה וגם גדולה. צריך שניצל? היו יותר גדולים ממנו, אבל יחיו בוודאי. אל תתרחב, אבל לא עכשיו. אבל הוא לא עכשיו, רבי יוסף. והיו גם אנשים יותר גדולים ממנו, אבל הם לא היו גדולים בתורה. ורבינו הקדוש היה שינו שני דברים, גם תורה וגם גדולה, לכן הוא יכל לעשות מה שאף אחד לא עשה, אמר עת לעשות את השם יפה תורתך, עד הזמן שלו, התורה שלו בעלפה הייתה כשמע כני, האדם היה לומד בעלפה את הכל, כל התורה הייתה ברור שלהם, אפשר להביא את הדבר הזה. הם נשים מאוד בהתגן לבן, אבל אין לו כך השם נתן את הדברים האלה. הוא השירום המתקברת, שהכל נשאר שם, התורה שלו נשאר. בן אמר, שאתה זוכר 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 שאתה מה מספרת? שפעם אחד, אני עובר בדרך, והנה היה איזה שור, שימו לב לסיפור הבדאי, שצריך להביא אותו לשחיטה. השור הזה ברח, ונכנס את הכנפיו של רבנו הקדוש. כי בכל הוא אומר לו, תציל אותי. גם, לא שהוא הבין את דור שלו, כן? והסתתק. שולמית. אומר לו, רבנו הקדוש, תדע לך, זה יועד, תראה אותו. אז תכיל את הצלחת לשולמית, תכילו את השם. גם כשפותחי כשאני מתפנה, היה דברים איומים. הוא היה צועק עד כדי כך שהוא אמר להם, תשמעו, ותאמו לי את זה, כשאני נכנס עוד דברים אחד שעודים, לא עובד שם על הסוסים. יש אין לי צעקות, הם צוערים, הם נשאר לי גאווה. אז כן, שלא ישמעו איך שאני צועק. הוא אומר שלרוב הכאבים שלו, הוא היה גובר על הסוסים. היה לו גם כאלה שיניים, סבל היום, בגלל הדבר הזה. עד שעבור שנים, פעם אחת הוא ראה את המשרתת שלו, שבא לדלתות שם את החולות, אני אומר, תזמין אותו, חמה הוא כמה עשה. בהתחלה שהוא לא רחם, אמר, איש, אתה לא רחם, לא רחמו עליך, ואז קיבל בסדר. ואילו, כשהוא רחם, הוא אותו, אתה רחב ורחמו עליך. באמת שואלים, הרי רואה העולם קבע בטבע. הרי כל העולם הזה, אדם מתעלם. אתה אומר, הכל רוצה לעשות את הטבע שלו בעולם. הכל הרגע של השתוקקות. הטבע הכל רוצה להשתוקק. מה הכוונה? אדם רוצה להיות צומח. אתה רואה זרע, זה הזאב או צומח, הבהמה אוכלת אותו, וכבר מתעלה הזרע הזה, הוא יהיה כבר חי. אנחנו נקוד הבהמה, אז כבר הבהמה התעלתה. אז הייעוד של כל בהמה, שישחטו אותה, יברכו על הזהות שלה, אז מה צריך להענש? אומרים לך, זה הדבר נפלא. אומרים, יש מין דבר כזה. יש חוק, שלא יודע אם היה גם קיימים אותו, דבר כזה, אבל בדור זה קיים. כאשר בן אדם בורח, הוא בא לחשוף את עצמך, אסור לו להזכיר אותו. אפילו עבד, שאדם שילם עליו במיטב כספו, אם הוא בורח באדון שלו, הוא בא אליך, אסור להזכיר עליו את האדונה. אז זה חוק כזה שהוא לא כתוב בתורה, אבל זה חוק בינלאומי. באים אליך, אתה צריך לדעת מה עושה. ולכן זה הוא נענש. העגל הזה, נכון שהוא נראה על זה, אבל הוא בא לחשוט את כנפיך, הוא תכניס את הראש שלו. אתה היית צריך לבוא, להגיד לקחת אותו. היית, אתה הרי, לא, לא, כסף לא חסר לך. תגיד לדעת שעזור, תן לי אותו, מה אני אעשה לו? שישאר, איזה אנשים מלא מגדלים, עושים טוקים אתה מגדל העגל, הוא בא לחשוט. ואז שאתה באת ולא רחמת עליו, שהוא בא לחסור בשמחה, אז גם כן אתה נענש. מה זה קשור לזה? אנחנו היינו לפני כמה זמן, כולנו כתוב בראש השנה, כל בני מרום עוברים לפניו. כן? כולם, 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 כ
העם איתנו לא יודע, אנחנו קמנו בזאת השם, שבאתו שלא חולדה נותנו כתפות, אנחנו מאמינים לנו, כתבורים כולנו, לתקווה, שבאת השם, ששם, חלנו. אבל לא יודע מה איתו. לכן אנחנו באים לסוכה. שמה זה הסוכה? זה יצירת דיני מנתה. אנחנו עושים בסוכה, זה כתוב ברור לא כתבורותינו. לא יודעים מה נגזרה, חלילה, נגזרה עם גזרה לא טובה, אנחנו נמצאים בעצמך, בסוכה. אתה צריך להגן עליהם. אתה קבעת לו בעולם, שמי שבא לחצור בנמצא שלך, אתה לא תגור, אתה לא תגור, אני נעד במה. גם אם נמצא בעולם, הנה, שום בסוכה הזאת, אני נעד שם סיבל, דווקא אחרי הסוכות, יהיה דווקא אחרי כראש השנה, אחרי כיפורים, כן, אז ככה זה שחוץ מהדעה, שבקלעות, הנה, יצאו הבית וכן אלה, כדי שאנחנו, אני למקדל מישהו, זרה, יבוא ויחצה מצלו של הקדוש ברוך הוא, אמן.